הלו, אלעד? כן. אהלן, מה שלומך? מדבר אריה מחברת סקסס, אני קיבלתי את הטלפון שלך מפזית. הלו? ופזית רשמה את השם שלך כמישהו שיכול לקבל ערך מההרצאות או מפגישה איתנו. רציתי לראות אם זה בכלל משהו שיכול להתאים לך ואנחנו לא מבזבזים אחד לשני את הזמן. אנחנו חברה שמתעסקת בייעוץ וליווי עסקי, ואנחנו מרוויחים בעיקר מהתוצאות שאנחנו מייצרים ללקוחות שלנו. אתה עורך דין, אני מבין, נכון? נכון. באיזה תחום אתה מתעסק? במה אתה מתמחה? סליחה, לא שמעתי? מקרקעין ומסחרי. מקרקעין ומסחרי, מעולה. תקשיב, אנחנו עובדים עם הרבה עורכי דין ועוזרים להם מאוד. ורציתי לשאול אם תרצה לקבוע פגישה שהיא פגישת ייעוץ, היא ללא עלות או התחייבות כלשהי, וזה בגלל שפזית רשמה אותך. אנחנו נותנים שעה, מה שנקרא, שאתה יכול לדבר בכל נושא שתבחר. זה יכול להיות לשפר את המחירות שלך, את השיווק שלך, כל מה שקשור אולי לכספים, שירות לקוחות, אתה יודע, אתה יכול לבחור באיזה נושא בא לך לקיים את השיחה, ואני מבחינתי ארצה לתת לך ערך ולעזור לך. כמובן, כמו שאני אומר, זה ללא תשלום. לא, אין בעיה, אתה יודע, אנחנו יכולים לקבוע טנטטיבית ומקסימום אחרי זה להזיז ימינה או שמאלה, אבל... לא, אבל אם אנחנו נקבע טנטטיבית, אני לא אזכור, כי אני תחושב אותו ביומיים. אני כבר אשלח לך אס-אמס, אבל חכה, לפני שאנחנו בכלל קובעים, בוא נראה אם זה רלוונטי. יש משהו כזה שנקרא לזה ככה, שכואב לך קצת בעסק והיית רוצה לטפל? זאת אומרת, אתה רוצה לפנות לקהל יעד שהוא גבוה יותר? אני רוצה לסמן עכשיו לקוחות שהיום אני מקבל אותם כי צריך. כן. להכניס במקומם לקוחות ששווים יותר כסף. הבנתי, מבחינת גודל התיק. לא דווקא מבחינת גודל התיק, זה קצת יכולות כלכליות. יש אנשים מסוימים שלא מסוגלים לשלם לך הרבה. על אותו תיק שמישהו אחר יש לו פי 2 או פי 3. השאלה איך... הבנתי. אז תשמע, יש משהו שאנחנו יכולים לעשות שנקרא הפרש פוטנציאלים. אנחנו צריכים לראות מי כל קהל היעד שלך, זאת אומרת, מי האנשים שאתה יכול לפנות אליהם, ויש פרמטרים שאנחנו צריכים לראות, כמו שאתה אומר, רווח, אז כמות הזמן שאנחנו צריכים למכור להם, כמות בכלל האנשים שיש בקהל היעד הזה. אנחנו יכולים שנינו לשבת ולראות, א', למי כדאי לתכנן את השיווק שלנו, זאת אומרת, לאן אנחנו צריכים לפנות, זה אחד. שתיים, אנחנו צריכים לראות איפה יש את התנועה של האנשים האלה. זאת אומרת, אני יכול לשבת איתך במשך שעה ולעזור לך לתכנן איך אתה הולך לבצע את הפעולות השונות.